איתנו שניים, הפרופסור שמעון שטרית, לשעבר שר משפטים וגם שר בממשלתו של יצחק רבין, זכרו לברכה, ואביעד בקשי מפורום קהלת. אפשר לומר, פרופסור בקשי, ניצחתם? התוכנית של יריב לוין, שעליה אנחנו עכשיו נדבר, היא ניצחון מובהק של הפורום שלכם? זה לא עניין של הפורום שלנו, זה ניצחון בעיניי, תחילת ניצחון של יריב לוין, שנאבק על עמדותיו מזה 20 שנה. אני אישית שותף לעמדות שלו, וחושב שמדובר ברפורמה ראויה, ואני מאוד מקווה שהכנסת תחוקק אותה. הרבה מאוד שנים מדברים על כך שבית המשפט העליון הוא מאוד מאוד אקטיביסטי. לפחות 5 שופטים שמכהנים היום בבית המשפט העליון, מונו על ידי הילד שקד, אחד מהם, אלכס שטיין, מאוד מאוד שמרן, ואפילו הוא לא כל כך אוהב את המינוי הזה של אריה דרי, זה נראה כאילו הוא מבחינתו, גם הוא מרגיש שעושים עליו סיבוב. לא מדובר בשופטים שמונו על ידי הילד שקד, מהסיבה הפשוטה ששיטת מינוי שופטים הייתה שבראש הוועדה עמדה אז שרת המשפטים. זה היא הובילה את המינוי שלו. לא, לא, לא. אז זה בדיוק, בדיוק זה, לא הזכרת שחלק מרכזי ברפורמה זה שיטת מינוי שופטים. נכון. שיטת מינוי שופטים היא, כרגע היא כזו שבוועדה לבחירת שופטים יש רוב לאנשים שאינם נבחרי ציבור. אנחנו נגיע לנושא הזה. ובנסיבות הללו, שרת המשפטים בחרה שופטים. קודם כל אני רוצה לדבר איתך על, על הטענה שמדובר בבית משפט אקטיביסטי. זה לא כל כך מדויק נוכח העובדה שיש כבר לא מעט שופטים שמרנים בבית המשפט. קודם כל, אני חוקר משפט. אני לא בודק לפי שמות, לא לפי כיפות, ולא לפי השאלה מי עמד... נדמה שזה מה שאבל במחנה הזה מנסים לעשות, לספור כיפות, לספור שמרנים, לספור דעות. לא, לא. תבחין בין שמרן לבין לספור כיפות, לבין השאלה מי עמד בראש הוועדה, שבאילוצים מסוימים העביר את מי שיעביר. שמרן מבחינתי זה מישהו שמבין שתפקידו של בית המשפט לשפוט בגבולות החוק ולא לייצר את החוק. בית המשפט שלנו, דור אחר דור אחר דור, מאז תחילת שנות ה-80, בנוכחות מאוד דומיננטית של השופט ברק, הלך והרחיב סמכויותיו לכיוון סמכויות של הממשלה. אחד, עילת הסבירות, 2, המהפכה החוקתית, ועכשיו כבר מדברים איתי על מהפכת חוקי היסוד. יש עוד הרבה פרקים, פרקי משנה okay. בדרך, אבל נדלג עליהם לטובת המאזינים. זאת אומרת שיש לנו... לעמדתי, בית משפט שלוקח לעצמו סמכויות של הממשלה, לוקח לעצמו סמכויות של הכנסת וכובעה כרשות מחוקקת, ולאחרונה אפילו שוקל לקחת לעצמו סמכויות של הכנסת וכובעה כאספה מכוננת את החוקה של מדינת ישראל. אני רוצה להראות לך מישהו, זה אקטיביסטי אני רוצה לדבר עכשיו, להשמיע לך את דבריו של מי שהיום הולך, מי שעומד בראש הממשלה. בוא תשמע את בנימין נתניהו לפני 10 שנים, מה הוא חושב על בית המשפט העליון ועל מעמדו. כולנו מלאי הערכה לעבודה עצומה, לתפקיד, לשליחות ולחשיבות של בית המשפט העליון ומערכת המשפט בדמוקרטיה בכלל, אבל בייחוד בדמוקרטיה שלנו. ובכן, בדמוקרטיה ישנם מוסדות רבים שהם חשובים לתפקודה, אבל אני מאמין שמערכת משפט חזקה ועצמאית היא זו שמאפשרת את קיומם של כל המוסדות האחרים בדמוקרטיה. מערכת משפט חזקה ועצמאית, זה לא מה שיריב לוין מציע כאן? לא. אני חותם על כל מילה שהקרנת כאן מראש הממשלה בנימין נתניהו במקרה הזה. ואף על פי כן, אני סבור שמה שיריב לוין מציע זה בדיוק זה. מערכת משפט חזקה ועצמאית, אבל לא כל יכולה. ולא מערכת משפט שמנותקת מערכי הציבור באופן, בשיטת מינוי השופטים שלה. שמעון שטרית, מה הבעיה בתוכנית שהציג אתמול יריב לוין? יכול להיות שבית המשפט העליון הביא את זה על עצמו. הבעיה בתוכנית של יריב לוין, שמי שהיה הסנדק שלו, מנחם בגין, היו לו ערכים אחרים מאשר ליריב לוין. ערכים זה דבר שמשתנה גם בהתאם, אולי כרוח הזמן. ערכי היסוד של מדינת ישראל לא השתנו, לא כשבן גוריון היה, ולא כשבגין היה, ולא כשנתניהו היה, ולא שעכשיו שוב נתניהו. ערכי היסוד אומרים שאנחנו לא תוקפים את בית המשפט. באמת? לא. לא בוא, בוא, אז אני רוצה להחזיר לא אותך רגע. לא תוקפים את בית המשפט, לא תוקפים את בית המשפט בשפה אלימה, חסרת כבוד. אתה היית חבר בממשלת רבין. כן. יצחק רבין קילל כללות נמרצות את בית המשפט העליון בעקבות הלכת דרי פנחסי שאילצה אותו לפטר את אריה דרי, והוא איבד את הרוב הפרלמנטרי שלו. אבל הוא לא יזם שום תיקון לפגוע בבית המשפט. הוא גם אמר בלי בגץ ובלי בצלם. נכון. בסוף שנות ה-80. אבל שום אקט מעשי שרבין עשה
לא היה בהתערבות של מעמדו של בית המשפט. ומה יש לנו פה? כמעט כל מרכיב במשטר של היחסים בין הרשות השופטת לרשויות הפוליטיות משונה. בתור פרופסור למשפטים, שמעון שטרית, תסביר לי, אולי צודקים גם בפורום קהלת, גם יריב לוין, אולי אתה אפילו כשר בממשלתו של רבין חושב שפסילת מינויו של אריה דרי לשר זאת התערבות מוגזמת של בית המשפט העליון. תראה, אני חושב שבית המשפט העליון, כשהוא יסד את העיקרון הזה, הוא למעשה גיבש איזה סוג של נורמה של מכוונת אותנו במה הציפייה מאיש ציבור, מה הציפייה מנושא משרה. השאלה האם בית המשפט תפקידו לעשות את זה? כן, התפקיד שאם אנחנו שוללים מאדם להיות קורא של מונה מים בעירייה, אז האם הוא יכול להיות שר שממונה על הקורא מים? זה לא נראה הגיוני. זה פשוט העניין הזה של מים הסטנדרטיים, ובמקום שאין רשויות אחרות שנותנות תשובה, טוב שיש בית המשפט שנותן תשובה. עמנואל זה נותנים תשובה. הזכויות של המעונות לגבי חרדים, אני בכוונה בוחר. בשנה האחרונה. כן, שהחרדים מוגנים. הם שעכשיו מובילים את הטענה שבית המשפט מרחיב יתר על המידה. זה ויכוח לגיטימי, אבל לתת את התשובה לביקוח הזה ב4-5. האם על פי משקל דבריה של נשיאת בית המשפט העליון חיות, האם אתמול התחיל להתמוטט המבצר? חיות לא קיבלה את הטיעון הזה כשהיה דיון ב-2020. נכון. אז ב-11:00 היא אמרה המבצר לא התמוטט. אז אם הזכרנו את בגין, הוא דיבר על הנפילה של המבצר. והוא גם דיבר על העליונות של המשפט. והאם המבצר התחיל ליפול אתמול? המבצר קיבל ניגוח מאוד רציני, ואם הוא, אם יממשו את המרכיבים השונים של התוכנית, אז יהיה סדק גדול, ואחר כך ייפער חור, והמבצר יכול להתמוטט. אביעד בקשי, האם יכול להיות שביטול עילת הסבירות תפגע בסופו של דבר במיעוטים? הנה, אתה רואה כאן, נותן שמעון שטרית את הדוגמה שאברכים זכו להגנה מממשלת לפיד בנט האחרונה שביקשה לפגוע בהם, ובזכות בית המשפט העליון ההחלטה נדחתה, ובסופו של דבר הפגיעה בהם בוטלה. אני דבר ראשון חייב לתקן טעות היסטורית חריפה שנאמרה כאן. ממשלת רבין מרץ שבה היה חבר פרופסור שטרית חוקקה פסקת התגברות ברוב של 61. נכון. אז זאת אומרת, לבוא ולומר שדווקא הם אלה שלא עשו שום דבר... הייתה נקודתית, אבל צריך להגיד. לא נקודתית. פסקת התגברות גורפת על חוק יסוד, אחד מתוך שני חוקי היסוד שביצעו את המהפכה החוקתית. זאת אומרת, חצי דרך בהתגברות עשה פרופסור שטרית, ואני מודה לו על כך. עכשיו, מכאן והלאה, האם הממשלה הנוכחית, האם יריב לוין רשאי להמשיך את מורשתה של ממשלת רבין מרץ בעניין הזה ולחוקק פסקת התגברות ב-61 גם ביחס לחוק היסוד השני? אני חושב שזה בסדר. עכשיו אני אענה על השאלה שלך. שנייה, רגע אחד, מיד נדבר על הסבירות. אז מאחר ואתה הואשמת בתמיכה בפסקת התגברות ב-94, אז אולי בעצם צודקים. יש צורך להתגבר על בית המשפט העליון. אגב, אז זה היה בשיתוף פעולה עם אהרון ברק. אני רוצה לומר שמה שנעשה בחקיקה מחודשת של חוק יסוד כבוד האדם וחוק יסוד חופש העיסוק ב-94 זה היה תיקון במובן של האיזון בתוספת ערכי היסוד שהוסיפו את זה לשני החוקים וכל הדברים האלה. אוקיי, אבל אז אולי באופן מידתי אפשר לעשות את זה עכשיו גם. אין פה איום שאם תפסקו ככה, אז אני אבטל. אין פה איום כזה. לא, כי זה כי התגברו על החוק. אבל זה היה עניין של מדיניות כוללת, של האם להביא, אם לאפשר יבוא בשר קפוא. כן. זאת הייתה שאלה. זאת הייתה פסקת התגברות, זו לא הייתה, זו עודנה, פסקת התגברות גורפת, שקיימת בחוק יסוד חופש העיסוק, ואני שוב מודה לך על זה שחוקקת. אוקיי, אז עכשיו נעבור לסיום להרכב הוועדה למינוי שופטים. אני לא מבין מדוע, אני לא מבין אפילו את מה יריב לוין מבקש לעשות, דווקא להחליש את עורכי הדין החברים בתוך הוועדה, אותם הוא רוצה להחליף באישי ציבור או פוליטיקאים, כאשר אני רק נזכר בהרכב הוועדה, כאשר הילד שקד את השרת משפטים,
דווקא עם לשכת עורכי הדין היו דילים. זה שכל שר משפטים בתקופת כהונתו מנסה לעבוד עם מה שיש, זה טבעי. השאלה הנכונה היא קונספטואלית. האם נכון שעורכי הדין יכריעו את עמדת נבחרי הציבור? זאת אומרת, יהיה להם שני נציגים בדיוק כמו לכנסת. לשכת עורכי הדין, קודם כל, זה אפילו לא ייצוג של עורכי הדין. זה ייצוג של, סוג של ועד עובדים, אפשר לומר, ועד עובדים עצמאיים. כן? זה בסך הכל, כשאני הולך לבחירת לשכות עורכי הדין, אני שוקל מי ארגן לי כנס באילת יותר טוב. זה הכל. וגם לא ראינו שום תובנות יוצאות דופן מנציגי לשכת עורכי הדין בדור האחרון. אבל יש להם בשיח. מעמד סטטוטורי. ללשכת עורכי הדין יש מעמד סטטוטורי. אז החוק ישנה את המעמד הסטטוטורי הזה, כי אני חושב שהבחירה של השופטים צריכה לשקף את ערכי הציבור. אני רוצה רגע לתת מבט לעולם. לפחות כאשר מדובר בבחירת השופטים לערכאה העליונה. בארצות הברית הנשיא ממנה באישור הסנאט. בגרמניה שני בתי הנבחרים. Okay. בקנדה הממשלה. יריב לוין עושה פה רק חצי דרך. אני הייתי שמח שהסדר שלמה. צריך לתקן את מערכת המשפט. חייבים לתקן את מערכת המשפט. כנראה אולי בשל אמון הציבור. תסביר לי בתוך התוכנית הזאת שהגיש יריב לוין לעיני הציבור אתמול. איפה הריסונים לשרירות לב השלטון? איפה הם באים לידי ביטוי בתוך התוכנית הזאת שבינתיים רוב בכנסת יש, רוב בממשלה יש, ועכשיו גם מינוי השופטים יהיה בידי הפוליטיקאים. אז הזכרתם פה את היש שופטים מירושלים של בגין. בגין אמר את זה על בית המשפט של משה לנדוי, הנשיא משה לנדוי. זה בסך הכל מדובר על לחזור לאיזונים ולבלמים שהיו בימי לנדוי, למעשה לא חזרה מלאה, אלא רק חזרה חלקית. גם אז לא הייתה אצלו לא הייתה ביקורת שיפוטית על חוקים בכלל. כאן מציעים ביקורת שיפוטית על חוקים, רק אומרים שהיא תהיה מוגבלת. הוא התנגד בחריפות לעילת הסבירות, כאשר השופט הצעיר ברק העלה אותה לראשונה באופן תקדימי ברמה עולמית, ואני רוצה להסביר מה זה עילת הסבירות. עילת הסבירות לא עוסקת במצב שבו מישהו פועל שלא כחוק. המעונות למשל זה בעיה של הליך, לא בעיה של סבירות. גם הליכים לפעמים פועל... שנעשים, גם לא. פה אולי זה ייפסל על הליך. גם שופט שמרן, כאשר תהיה בעיה של חוסר סמכות, כאשר תהיה בעיה של הליך הוגן, כאשר תהיה בעיה של אפליה, ולא שמעתי עדיין את הריסונים. אתה זיהית הריסונים בתוכנית של יריב לוין? מה אני זיהיתי? מה ירסן את שרירות לב השלטון? שום איזונים. לא חוקה בהסכמה, לא חוק זכויות רחב יותר, כי יש לנו כרגע רק שני חוקי זכויות. וצריך חוק זכויות של חופש הביטוי, וצריך חוק זכויות חברתיות, וצריך להרחיב את הזכויות. כל זה בית המשפט נותן. אוקיי. ההסתמכות רק על מה שכתוב. אז בבקשה, אם מסתמכים רק על מה שכתוב, בוא נעשה את כל המסכת הגדולה של החוקה. זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה להעיר. ממש משפט לסיום? אני רוצה להעיר. גם אם יגידו שמבטלים את עילת הסבירות, אז בתי המשפט יש להם צורך לפרש. יש להם צורך לדון האם היו שיקולים זרים. יש להם צורך האם הייתה מטרה זרה. אז זה שאתה תגיד סבירות לא... לא ימנע מבית המשפט להמשיך לעשות את תפקידו. אמרת רק שלא שמעתם ממני בלמים, אני הזכרתי בלמים. כל עילות משפט המינהלי הם בלמים. בית המשפט ממשיך להישאר כאן. אנחנו חייבים לסיים כאן. דוקטור אביעד בקשי מפורום גוהלת והשר לשעבר, פרופסור שמעון שטרית, תודה רבה לשניכם שהייתם איתנו. תודה רבה לך.